שלום לכם, ברוכים הבאים לשיעור. והפעם בשיעור שלנו אנחנו נדבר על תהליכים בתא. אוקיי, זה בנושא ביולוגיה. לי קוראים נמרוד, אני מורה למדעים וגם לביולוגיה. אני אלמד אתכם היום על תהליכים שונים בתא. נדבר על העובדה שתא, מוצאו מתא, על החלוקת תאים, מיטוזה ומיוזה, ועל התמיינות תאים. אז ראשית כל, העיקרון תא מוצאו מתא. אז כל יצורים החיים בנויים בעצם מתאים. אני אומר כל היצורים החיים. כמו שאתם רואים, הבן אדם פה הוא רק יצור אחד מבין כל היצורים החיים. יש לנו גם בעלי חיים שונים, יונקים ולמשל ציפורים, עופות. יש לנו צמחים כמו העץ הזה או הקקטוס פה. יש לנו דגים, יש לנו פטריות, כן? גם פטריות זה ממלכה שונה בפני עצמה, ואפילו חיידקים, כן? כמובן שהיורים האלה הם לא בגודל שבאמת תואמת בעל החיים, זה רק להדמיה, אבל כל היצורים האלה, שהם כולם חיים, בעצם בנויים מתאים. זה יכול להיות תא אחד, כמו החיידק למשל, שיש לו רק תא אחד, זה יכול להיות מיליונים ומיליארדים של תאים אפילו, כמו בעלי החיים הגדולים יותר, כמו הפנדה או אפילו העץ. זה שהם בנויים מתאים, זה שכל היצורים החיים בנויים מתאים, זה מה שבעצם מגדיר אותם גם כחיים. זה אחד ממאפייני החיים. אתם זוכרים מכיתה ז' שלמדתם על מאפייני החיים, אז אחד המאפיינים הוא שיצורים חיים בנויים מתאים. לעומת זאת, אם נראה אבן, אבן לא בנויה מתאים, אם ענן בשמיים לא בנוי מתאים, וזאת נקודה חשובה שכדאי שנזכור. התא הוא יחידת החיים בסיסית של כל היצורים. כלומר, גם התא מקיים את כל מאפייני החיים. אולי תזכורת קטנה לגבי מאפייני החיים. רק חלק מהם לפחות, היכולת להתרבות, היכולת לתקשר עם הסביבה, לגדול, לנשום, לקיים חילוף חומרים, כולם מאפייני חיים, ואת כולם גם התא בעצמו מקיים. בין אם זה יצור שבנוי מתא אחד, ובין אם זה יצור שבנוי ממיליארדים של תאים. עוד תזכורת, ידע קודם, התא הוא בעצם מרכיב במדרג הביולוגי. כן, המדרג הביולוגי זה בעצם מערך מדורג של רמות ארגון. יש לנו כמה רמות ארגון, כל אחת נמצאת מתחת לשנייה. ובעצם זה מתחיל מהביוספירה, כן, שזה כל כדור הארץ, כל מקום שיש בו חיים, ומגיע עד לרמת האטום. אנחנו עכשיו נסתכל בעצם על איזושהי דוגמה של המדרג הביולוגי, על יצור חי מסוים. שימו לב שאנחנו מתחילים ברמה שנקראת אורגניזם. אוקיי? אורגניזם זה יצור חי, יצור חי אחד. זה יכול להיות פיל, כמו שאנחנו רואים פה בדוגמה, זה יכול להיות ציפור, זה יכול להיות עץ, זה יכול להיות חיידק, פטריה. ובעצם אם אנחנו נכנסים פנימה, אוקיי, בתוך האורגניזם, אנחנו יכולים להיכנס פנימה לתוך הדרגה מתחת, ואנחנו נראה מערכת. בעצם בתוך היצור החי יש מערכות. אחת מהן יכולה להיות מערכת ההובלה, כמו בדוגמה הזאת בפיל. בתוך המערכות, אנחנו ניכנס פנימה, יש איברים. למשל, במערכת ההובלה יש איבר שנקרא לב, האיבר. הכי חשוב אולי במערכת ההובלה, זה בטוח. בתוך האיבר יש רקמה, או כל מיני רקמות. במקרה הזה אנחנו רואים רקמת שריר, אוקיי? רקמת שריר, שהיא בעצם מורכבת מתאים, במקרה הזה, תאים מסוג שריר, שריר הלב, תא שריר הלב. ובאמת יש כל מיני סוגים של תאים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, כשנדבר על התמיינות,
אבל יש למשל תאי שריר, יכול להיות תאי אור, יכול להיות תאי מערכת העצבים, ולמרות שכל התאים האלה מקיימים את מאפייני החיים, הם שונים בתפקוד שלהם. תא שריר לא נראה ולא מתפקד כמו תא אור למשל. עוד חלוקה שאנחנו יכולים לעשות על התאים, זה בעצם יש לנו תאי בעלי חיים ותאים של צמחים. אוקיי? הם שונים באופן די משמעותי אחד מהשני, יש מרכיבים בתא צמח שאין בתא בעלי חיים, אבל מה שנכון לגבי שניהם הם גם מקיימים את מאפייני החיים באותה מידה. אז בעצם, כמו שאמרתי, תא מקיים את כל מאפייני החיים, ואחד ממאפייני החיים זה היכולת להתרבות. ולכן גם התאים יכולים להתרבות. כל תא, כן, לא נוצר ככה סתם יש מאין, כן, באופן ספונטני, אלא הוא צריך להיות כתוצאה של חלוקה של תא אחר. ככה תאים בעצם מתרבים. יש לנו תא מסוים שבאיזשהו שלב במהלך חייו מתחלק לשניים. בתהליך הזה שנקרא חלוקת תא, שתכף נעמיק בו. בסוף התהליך מתקבלים שני תאי בת, אוקיי? אז תאי בת, כן, לא בגלל שהם תאים נקביים, זה לא הכוונה, אלא פשוט בגלל שהם תאים שהם כאילו הבנים של התא הקודם או הבנות. ככה יותר קל לנו פשוט לקרוא לזה. תאי בת לעומת תא האם. אז כאן אנחנו רואים בעצם רגע החלוקה של תא האם לשני תאי בת. יופי, אנחנו מתקדמים. עכשיו אנחנו נדבר ממש על שני תהליכים עיקריים של חלוקת תאים, תהליך המיטוזה ותהליך המיוזה. יש להם שמות קצת דומים, אבל הם שונים. בואו נדבר על חלוקת התאים הראשונה, חלוקת מיטוזה. כל התאים, אני שם על זה כוכבית קטנה, כי אנחנו נראה בהמשך תאים שלא מבצעים את החלוקה הזאת, אבל כל התאים, אפשר להגיד בגדול, מתרבים בתהליך חלוקה קרוי מיטוזה. וזה חשוב, זאת אומרת, תאים שאנחנו רוצים, שצריכים להשתכפל, כן? אם יש לנו רקמת אור שהולכת וגדלה, או רקמת שריר למשל שהולכת וגדלה, או אפילו יצורים חד-תאים כמו חיידק או סנדלית שמתרבים, הם מתרבים בתהליך שנקרא מיטוזה. בתהליך המיטוזה, התא האם מתחלק לשניים ומתקבלים שני תאי בת. בואו נראה את התהליך. קודם כל, שימו לב, בצד שמאל יש לנו מין סכמה כזאת שמתארת לנו את כל השלבים. חשוב להבין, הסכמה הזאת זה בעצם גם סוג של מודל מופשט להראות לנו מה קורה בתא. התא הוא מאוד מאוד קטן, צריך להסתכל עליו, אם רוצים להסתכל עליו, צריך מיקרוסקופ, והוא לא נראה ככה בצבעים האלה, אבל בשביל שיהיה לנו קל להבין, עשינו הפשטה של התהליך כדי להבין את העיקרון, להבין את התהליך. אז בואו נדבר על השלב הראשון. במהלך חיי התא לפני החלוקה, תא הנפח גדל ונפחו עולה. אוקיי? לפני החלוקה הוא קודם כל גדל בנפח. אנחנו רוצים שהוא יתחלק לשני תאים שיהיו זהים לתא האם, ולכן קודם כל הוא צריך לגדול, כי מאחד נוצרים שניים. לקראת המיטוזה, החומר התורשתי, ה-DNA שבגרעין התא מוכפל. מילה לגבי ה-DNA, כן, אנחנו לא נתמקד ב-DNA בשיעור הזה, יש שיעור נפרד עבורו, אבל ה-DNA במשפט, כן, זה החומר התורשתי, זה בעצם הקוד של התא, יש שם את כל המידע לגבי התא, איך הוא בנוי, מתי הוא מבצע חלוקה, ובעצם את כל מאפייני היצור החי של התא. זה אולי כן, הכספת, החומר, הדבר הכי חשוב שיש בתוך התא, זה החומר התורשתי. אז בגלל שאנחנו הולכים לשכפל את התא ולפצל אותו לשניים, כל ה-DNA משתכפל לקראת החלוקה הזאת.
בשלב הבא, בתחילת המיטוזה, לפני החלוקה עצמה, כן, עוד לפני שאנחנו מתחילים את החלוקה, גרעין התא מכיל מערכת כפולה של כרומוזומים. כל אחד מן הכרומוזומים הוכפל לפני תחילת החלוקה. מילה למילה המוזרה הזאת, כרומוזומים, אולי אתם מכירים, וגם עבור זה יש שיעור נפרד, אבל ככה בקצרה, כרומוזומים הם בעצם המבנים שבהם ארוז ה-DNA, אוקיי? מבנים מיוחדים, בעיקר מה שיש שם זה DNA, אוקיי? אפשר להגיד שה-DNA זה מין, דמיינו את זה כמו סרט ארוך, אז הכרומוזומים זה הסרט הזה עטוף בצורה מסודרת. הדמיה הזאת עוזרת קצת להבין. אז אנחנו רואים, כל גרעין יש מערכת כפולה של כרומוזומים, כי אנחנו לקראת פיצול, כן? שני תאים הולכים להיות, צריך להכפיל את הכמות. השלב הבא, אנחנו רואים שבעצם החומר התורשתי שהוכפל מתחלק במדויק לשניים. כל כרומוזום כפול מתפצל לשני עותקים, וכל אחד מהם נודד לקוטב אחר בתוך התא, אוקיי? כך שבכל קוטב מתקבלת מערכת של כרומוזומים הזהה לזו שבקוטב השני ולזו שנמצאה בתא האם. זאת אומרת, כן, כל הכרומוזומים פה, כן, כל מערכת הזאת היא מצד ימין ומצד שמאל, הם זהים אחד לשני וגם הם זהים למה שהיה בתא האם. והם מתחילים לנדוד לכתבים שונים, לקצוות שונים. בכל מערכת, כל מערכת שלמה של כרומוזומים עוברת בעצם לצד אחר בתוך התא, והתא כולו אנחנו רואים עוד רגע מתחלק לשניים, ובסוף אנחנו מקבלים שני תאי בת שמכיל בדיוק את אותו מספר כרומוזומים שהיה בתא האם, לפני הכפלת הכרומוזומים. זאת אומרת, אנחנו מקבלים שני תאים שיש בהם כמות שווה של DNA. אחד לשני ולתא האם. בואו נסתכל על ההדמיה במלואה שמתארת לנו את כל התהליך מההתחלה ועד הסוף. תזכרו, זה מודל. כן, אנחנו רואים פה בעצם כבר מערכת כפולה של כרומוזומים, תנועה לכתבים השונים, פה המספר כרומוזומים זהה בין התאים וגם זהה לתא האם. ובסוף מקבלים שני תאים זהים, שגם הם בבוא העת, בשלב מסוים בחיים הבוגרים, יעברו את תהליך החלוקה. יופי, למדנו על מיטוזה, אבל למה זה חשוב בכלל? אז חוץ מזה שאנחנו מדברים על התאים שמרכיבים אותי ואתכם ואת כל היצורים החיים וככה הם משתכפלים, כן? היא מאפשרת דרך להתרבות, למשל, אם אנחנו מדברים על יצור חד-תאי, כן? חיידק מתרבה בדרך הזאת. גם סנדלית, אולי שמעתם את השם הזה, יצור שהוא בנוי מתא אחד, הוא מתרבה בצורה הזאת בדיוק. אבל גם בתוך הגוף שלנו, שלי, שלכם, של כל היצורים החיים, התאים משתכפלים בצורה הזאת, וזה חשוב מאוד, בגלל שאם זה לא היה קורה, אנחנו פשוט לא היינו גדלים או משתנים, ואני בטוח שאתם צופים בי עכשיו, אז אתם יכולים לחשוב על כמה שנים אחורה, בטח נראיתם שונה מאיך שאתם נראים היום, אולי בגודל, בגובה, בכל מיני מאפיינים. אז הסיבה שעברתם את השינויים האלה, זה גם שהתאים שלכם היו יכולים להשתכפל, ובעצם לאפשר לאור שלכם, למשל, לגדול, וככה הייתם יכולים לגבוע. התאים מתחדשים, כן? יש תאים מסוימים שמתים וצריכים להחליף אותם, תאים אחרים. זה גם חלק מהתהליך. אז בעצם חלוקת התא היא אחראית לתהליכי הגדילה. יותר מזה, היא גם אחראית על תהליכי ריפוי. כן? קורה למשל, זה יכול לקרות שאנחנו נפצעים, כמו פה בתמונה, הפצע הזה עם הפלסטר של הלו קיטי, אז תאים בעצם שאיפה שיש לנו את המקום של הפציעה, האור
מתחדש, ובעקבות ההתחדשות הזאת, היא בעצם מה שהיא אומרת זה שנוצרים תאי אור חדשים. איך נוצרים תאי האור החדשים? בתהליך המיטוזה שכרגע למדנו. מיטוזה היא גם הבסיס לתהליכים של התחדשות רקמה, כן, זה שמרנו עכשיו, דיברנו על התחדשות של איברים. ומיד אנחנו נתחיל לדבר על חלוקת תאים של מיוזה. לפני שאנחנו, עוד מעט אנחנו נצא להפסקה, אבל לפני כן בואו נדבר קצת על המיוזה ומה מייחד אותה לעומת המיטוזה. אז באמת רוב תאי הגוף, האור, העצבים, הרקמות השונות של הגוף, כמעט כולן נוצרות בתהליך הזה של מיטוזה. אבל תאי הרבייה נוצרים בחלוקה שנקראת מיוזה, שהיא גם נקראת חלוקת הפחתה. מילה על תאי הרבייה, כן? בעצם אצלנו לפחות, אצל בני אדם וגם אצל הרבה יונקים, מדובר בתאי הזרע, אצל הזכרים, ותאי ביצה של הנקבות. וכשתא זרע פוגש תא ביצה, יש בעצם הפריה, וההפריה הזאת היא חלק מרבייה זוויגית, שגם נקראת אולי, שמעתם, רבייה מינית. מה הכוונה ברבייה זוויגית? זו צורת רבייה שבה לכל צאצא יש שני הורים, זכר ונקבה. הצאצא נוצר מההתלכדות של התא ביצה עם התא זרע, נוצרת ביצית מופרית שנקראת גם זיגוטה. תהליך הזה שתא זרע פוגש ביצית נקרא הפריה. כן, יש גם עבור זה שיעור נפרד, אבל כן חשוב לדעת שאנחנו מדברים פה על תאי רבייה שנוצרים ברבייה זוויגית, לעומת תאים, יש יצורים שלא מתרבים ברבייה זוויגית, למשל חיידקים, אין זכר ונקבה, הם פשוט משתכפלים, כמו בתהליך מיטוזה. אז זאת נקודה חשובה, כן, אנחנו מדברים על איך בעצם, מה שאנחנו הולכים לדבר במיוזה, איך נוצרים תאי הרבייה, שהם התאים שהם מתלכדים בעת הפריה שברבייה הזוויגית. תא זרע, תא ביצה, במקרה שלנו, של בני האדם וגם של הרבה יונקים. איך נוצרים תאי הרבייה? הם לא נוצרים בתהליך המיטוזה. למה? למה זה חשוב? אז לפני שאנחנו נצא להפסקה, ממש בקרוב, אני רוצה שתחשבו. מה היה קורה אם בתאי הרבייה היה את אותה כמות של DNA כמו בכל תאי הגוף? כן, מה היה קורה בעצם אם תא זרע ותא ביצה שנוצרו בתהליך מיטוזה, תיאורטית, כמו שלמדנו, ויש בהם כמות של כרומוזומים ו-DNA כמו בכל התאים בגוף? מה היה קורה אם הם היו מתלכדים? מה הבעיה בזה? בסדר, תחשבו על זה, ואנחנו אחרי הפסקה נענה על השאלה.
תודה שחזרתם, מקווה שהתרעננתם קצת, שנחתם קצת, ועכשיו, וגם שחשבתם על השאלה שהשארתי לכם לפני ההפסקה, מה הבעיה עם תא זרע ותא ביצית, אם היה להם את אותה כמות DNA, את אותו מספר כרומוזומים כמו שאר תאי הגוף, מה יכולה להיות הבעיה? ובכן, כמו שלמדנו בשקופית הקודמת, כשתא זרע פוגש את הביצית בזמן ההפריה והם מתאחדים, בעצם נוצרת הביצה המופרית, הזיגוטה, והיא התא הראשון של הצאצא שיוולד. זאת אומרת, הביצית המופרית, הזיגוטה, עוד פעם, זה התא, תא אחד, שממנו כל התאים של הצאצא יורכבו. אוקיי? זאת אומרת, גם אני וגם אתם, כולנו בהתחלה היינו תא אחד. הבעיה שאם באמת התא זרע והתא ביצית היו מכילים אותו כמות של חומר תורשתי, אותה כמות כרומוזומים, כמו כל תאי הגוף, אז בעצם בביצית המופרית היה כמות כפולה של חומר תורשתי, לעומת התאים האחרים. הכמות שהגיעה משני תאי הרבייה. אילו, אם זה היה המצב, אז בעצם בכל דור היינו משכפלים את כמות ה-DNA. כן, עכשיו הביצה המופרית הזאת הייתה משתכפלת לתאים נוספים, ובסוף בתאי הרבייה היה כמות כפולה של חומר תורשתי, ואז הם היו נפגשים, ואז היה פי ארבע, וכן הלאה, וכן הלאה. המצב הזה כמובן לא יכול להיות. כמות ה-DNA, כמות הכרומוזומים חייבת להיות קבועה בכל דור, בצור חי יש גם מספר, כל יצור חי יש לו גם מספר כרומוזומי מסוים שחייב להישמר. אז בעצם המצב הזה לא תקין. כדי שנשמור על המצב תקין, אנחנו צריכים במרכאות, כן? זה לא צורך, ככה ביולוגיה עובדת, שיהיה כמות של חצי בעצם מהחומר התורשתי. חצי מהכרומוזומים בתאי הרבייה מאשר תאי הגוף. ואז אם הם יתלכדו, אז אנחנו נחזור למצב התקין של בעצם הכמות כמו שהייתה בתאי האם. אוקיי, אולי קצת מורכב, בואו נעשה איזשהו סדר רגע על תהליך המיוזה, מהו התהליך, במה הוא שונה. אז קודם כל, אתם יכולים לראות כאן בסכמה שהיא דומה לסכמה של המיטוזה שראינו קודם, אנחנו רואים פה משהו שונה. במקום שנוצרים לנו שני תאים זהים, שני תאי בת שזהים לתא M, אנחנו מקבלים ארבע תאים, כן? אם זה אצל הזכר אלו יהיו תאי זרע, אם זה אצל הנקבה זה יהיו תאי ביצה. ובכל אחד מהתאים האלה שאנחנו מקבלים בסוף, יש חצי מכמות הכרומוזומים שיש בתא M. אוקיי? למשל, בדוגמה של הסכמה הזאת, יש כאן ארבעה כרומוזומים שבסוף, בכל אחד מהתאים יש שניים. חשוב ביותר, להבין שבסוף התהליך אנחנו לא מקבלים תאי בת שהם זהים לתא M, אלא אנחנו מקבלים תאים שיש בהם מחצית ממספר הכרומוזומים שהיו בתאי ה-M. אוקיי, מחצית ממספר הכרומוזומים, זה אומר שזה גם מחצית מכמות ה-DNA. עוד נקודה חשובה, חלוקת המיוזה, החלוקה הזאת שאנחנו רואים עכשיו, היא מאפיינת רק את תאי הרבייה. זאת אומרת שתאי הרבייה הם בעצם לא משתכפלים כמו בתהליך המיטוזה, אלא הם נוצרים מתאי M שהם שונים מהם. אוקיי? תאי M, התאים שמייצרים את תאי הרבייה, הם בהתחלה אולי מזכירים את שאר התאים בגוף, אבל בסופו של דבר הם הופכים לתאי רבייה שבהם יש כמות של חצי מכמות ה-DNA. ותהליך המיוזה הזה, כמו שאמרנו מקודם, לפני הפסקה, הוא מתרחש בעצם אצל יצורים חיים שמתרבים בצורה של רבייה זוויגית, רבייה מינית. אוקיי? בני אדם, יונקים, עופות, חלק מוחלט מהזוחלים, פחות אצל חיידקים שאצלם זה לא קורה, כי אין להם זכר ונקבה. אז רבייה בעצם כזאת היא הזוויגית, רבייה הזוויגית, היא מאפיינת את התהליך, תהליך המיוזה.
אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים בתהליך הזה, כן, כמו שעשינו עם המיטוזה. מי שרוצה להרחיב, להעמיק, להבין מה קורה בכל שלב, מוזמן לחפש ברשת האינטרנט או בספר הלימוד ולראות את התהליכים. התהליך הזה הוא מזכיר בחלקו את תהליך המיטוזה. בהתחלה אתה באמת משתכפל לשניים, אבל בסוף התהליך כל אחד מהתאים האלה מתפצל, ככה שנוצרים לנו ארבעה תאים עם כמות, עם חצי מכמות ה-DNA. כמו שאמרתי, לא נכנס לזה, זה לא שההתחלה היא בדיוק כמו המיטוזה, היא רק מזכירה אותו קצת. מי שרוצה להעמיק מוזמן. ואז אחר כך, כן, שהתאים האלה שאנחנו רואים בסוף, כשהם התלכדו, כן, תא זרע עם תא ביצית, אנחנו נקבל את המערכת הכרומוזומים השלמה שוב. אוקיי, בואו נצפה בהדמיה שמראה לנו את כל התהליך. אוקיי, יש לנו בהתחלה את השכפול של הכרומוזומים. אוקיי, עד כאן אנחנו רואים בכל תא יש עדיין כמות כפולה של כרומוזומים, אבל לא את אותם כרומוזומים שהיו בתא האם, אוקיי? הם לא זהים. ובסוף אנחנו קבלים ארבע תאים, שבכל אחד מהם יש חצי מכמות הכרומוזומים, כן? בהתחלה היה לנו ארבע, כן, ארבע, בדוגמה הזאת ספציפית, יש ארבע כרומוזומים. אגב, בתאים של בני אדם יש 23 כרומוזומים, בדוגמה הזאת יש ארבע, אנחנו רואים כמות כפולה, כן, לקראת החלוקה הם משתכפלים, מסתדרים במרכז, ובאופן אקראי, זאת אומרת, אין איזה יד מכוונת, משהו שגורם לכרומוזום מסוים לנדוד לקוטב אחד ולאחר לקוטב השני, הם כבר בשלב הזה מתפצלים, שני כרומוזומים כפולים בצד אחד, שני כרומוזומים כפולים בצד שני, ובסוף התהליך, ארבעה תאים, שבכל אחד מהם יש חצי מכמות הכרומוזומים שהיה בתא האם. אוקיי, אז נדבר על הנושא הבא בשיעור, שהוא בעצם התמיינות תאים. אז כל היצורים החיים, כן, הם גדלים ומתפתחים, זה אחד ממאפייני החיים, נכון? אנחנו מתחילים כתינוקות ומסיימים כאנשים מבוגרים, ובתהליך הזה אנחנו משתנים. אנחנו בהחלט לא נראים בגיל, אפילו לא בגיל שנה, כמו שרק נולדנו, ובטח שלא בגיל 7, 8, כמו בגיל 4, או בגיל 13, 14, כמו בגיל 7, ואנחנו כל הזמן משתנים. והשינויים האלה בעצם מתחילים כבר מהרגע שבו אנחנו עוברים, אוקיי? כבר מהחלק הזה. אנחנו מתחילים כתא אחד, תא בודד, שהולך ומשתכפל, ומשלב מסוים, תאים מסוימים מקבלים תפקיד, או יותר נכון תפקוד מסוים, צורה מסוימת. לא כל התאים נראים אותו דבר. יש לנו סוגים שונים של תאות, של תאים, סליחה, סוגים שונים של רקמות, רקמות שריר, רקמת אור, מערכת העצבים, תאי הרבייה שלנו זה סיפור אחר, ולא כל התאים יכולים להיות זהים לחלוטין בגלל הדבר הזה. אז, וגם אני מזכיר לכם, לפני שאנחנו ממשיכים, שכל התאים, כן, גם אם הם נראים אחרת והתפקוד שלהם שונה, הם מקיימים את כל מאפייני החיים. יכולים לתקשר עם הסביבה, הם יכולים לקיים חילוף חומרים, יכולים לנשום, להפיק אנרגיה, הכוונה. כמעט כולם יכולים להתרבות, כן? תאי דם אדום, למשל, לא יכולים להתרבות, הם נוצרים במוח העצם, אבל הם לא משתכפלים במיטוזה, אין להם גרעין, אבל הם יוצאים מן הכלל. אז
בעצם התהליך הזה שמתקיים בעובר, שבו תאים מסוימים הם מקבלים צורה ותפקוד ייחודי להם, כן? למשל תא שומן, תא שריר, מה שאנחנו רואים פה באיור, התהליך הזה נקרא התמיינות. כן? תאים מסוימים של העובר הם יהפכו למשל לתאים של העין. תאים מסוימים אחרים הם יתמחו ויהפכו לתאים של מערכת העצבים. ויהיה להם גם לתאים של העין, גם התאים של תאי מערכת העצבים, יהיה להם מבנה ותפקוד ייחודי להם, ושונה למשל מהתפקוד של תאי השריר. תא השריר, למשל, אנחנו גם רואים באיור, תא אלסטי, גמיש, שיכול להתכווץ, וזה באמת מאפיין את השרירים שלנו. כשאנחנו חושבים על זה, כשאנחנו מפעילים שריר, הוא יכול להתכווץ, הוא יכול, בזכותו אנחנו יכולים להפעיל כוח, והוא יהיה שונה למשל מתא של מערכת העצבים. אוקיי, התאים האלה, הם מעבירים מסרים ממקום למקום, ולכן הצורה שלהם הם יהיו ארוכים יותר, עם יכולת להעביר זרם חשמלי בתוכם, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים, כי גם עבור זה שיעור ייחודי לנושא הזה. אבל באמת, אנחנו רואים רק את הדוגמה הזאת, תאים הופכים לתאים שמתמחים בתפקודים שונים. יופי. אז הגענו לחלק האחרון של השיעור הזה, שבו אנחנו קצת נתרגל את מה שלמדנו. תסתכלו עכשיו פה על הרשימה. יש לנו כאן 7 משפטים. בחלק מהמשפטים האלה, מה שמתואר זה תהליך חלוקת התא מסוג מיטוזה. מזכיר לכם, מיטוזה זה החלוקה הראשונה שלמדנו. כלומר, בעצם ההשתכפלות. תאם שהופך לשני תאי בת שזהים לו מבחינת הרכב הכרומוזומים, החומר התורשתי. וחלק מהמשפטים פה הם דווקא מתאימים לחלוקת המסוג מיוזה, מה שלמדנו ממש עכשיו. כלומר, התאים בעצם יצירת הערבייה, שבה התאים הם לא זהים לתאי האם, תאי הבת הם שונים מתאי האם בזה שכמות הכרומוזומים בהם היא חצי. אז בואו קחו רגע דקה לקרוא את המשפטים, לחשוב בעצמכם, ואנחנו עוד מעט נעבור אחד-אחד ונחליט האם מדובר בתהליך מיטוזה או בתהליך מיוזה, ונסביר גם למה. אוקיי, אז המשפט הראשון, התרבות של יצור חד-תאי כגון חיידק. יצור חטאי, האם הוא מתרבה בצורה של מיטוזה או בצורה של מיוזה? אם חשבתם על מיטוזה, אתם צודקים. מיטוזה, כן, זו איך בעצם החלוקה של תאי הבת זהים לתאי האם, לא מדובר בתאי רבייה, ולכן זו חלוקה של מיטוזה. תהליך ריפוי פצע והתחדשות רקמה שנפגעה. אתם זוכרים אולי את השקופית הזאת עם האצבע והפלסטר? אז היא הייתה שייכת לנושא של מיטוזה. גם כאן מדובר בעצם בתאים שהם זהים, תאי הבת זהים לתאי האם. רקמה שנפגעה, שמתחדשת, מדובר בתאים זהים. ולכן זה מיטוזה. תהליך יצירת תאי ביצה בשחלות של נקבות. בשחלות של נקבות, שחלות, כן, זה בעצם האיבר שבו נוצרים תאי הביצה. ומכיוון שמדובר בתאי רבייה, אנחנו מדברים על מיוזה. תהליך התפתחות עובר בביצת תרנגולת. שימו לב, תהליך התפתחות עובר. זוכרים, אמרנו, עובר בעצם הוא תוצר של הפריה בין תא זרע לתא ביצית, נוצרת ביצית מופרית, שנקראת גם זיגוטה, והתא הבודד הזה הולך ומשתכפל ומייצר עוד ועוד תאים. מכיוון שמדובר בתאים, ביצירה של תאים שבסוף התפתחו לעובר שלהם ולא ביצירה של תאי רבייה, מיטוזה. תהליכי גדילה בגופם של ילדים. אז גם כאן דיברנו על העניין הזה שהגוף מתפתח,
ותאים צריכים להתחדש, הם מתחדשים, וגם כאן אנחנו מדברים על מיטוזה. תהליכי גדילה בצמחים, כן? צמחים הם גם יצורים חיים כמונו, וגם הם כשהם גדלים, הם גדלים בהתחדשות של תאים, ביצירה של תאים חדשים, גדילה של רקמות, ולכן מדובר בתהליך המיטוזה. ותהליך יצירת זרע באשכים של סכרים, כן, להבדיל מהנקבות אצל הסכרים, אצל בני אדם, זה קורה ביצירה של תאי זרע, מתרחשת באשכים, וזה תהליך מיוזה. אז כמו שאתם רואים, בעצם מכל המשפטים האלה, רק מה שקשור ליצירה של תאי רבייה, זה תהליך המיוזה וכל השאר מיטוזה. שאלה. בתא גוף של צמח התירס יש 20 כרומוזומים. כן, זוכרים? אמרנו, לכל יצור חי יש מספר כרומוזומים שמאפיין אותו. בני אדם יש 23 למשל. בתא גוף של צמח התירס יש 20 כרומוזומים. תא גוף, כן, הכוונה לא תאי רבייה. כן, וגם לצמחים יש תאי רבייה. אילו לא הייתה חלוקת הפחתה, כן, אם לא היה מיוזה, בזמן יצירת תאי הרבייה של התירס, מה היה קורה? א', תאי הרבייה היו מכילים 10 כרומוזומים, ב', תאי הרבייה היו מכילים 40 כרומוזומים, ג', תאי הגוף של הצאצאים היו מכילים 20 כרומוזומים, או תאי הגוף של הצאצאים היו מכילים 40 כרומוזומים. אז אם תאי הרבייה, כן, היו בעצם נוצרים בתהליך מיטוזה, היה אמור להיות בהם 20 כרומוזומים, כמו תאי הגוף, ולכן סעיפים א' וב' הם לא נכונים. עכשיו השאלה מה נכון, האם תאי הגוף של הצאצאים היו מכילים 20, או היו מכילים 40 כרומוזומים? עכשיו אמרנו מקודם שחשיבות המיוזה היא בעצם להפחית את כמות החומר התורשתי, כדי שכשתא הזרע והביצית ייפגשו, יהיה בהם את אותה כמות DNA, את אותו מספר כרומוזומים, כמו בתאי האם של ההורה, אוקיי? אז אם לא היינו מקיימים את ההפחתה הזאת, אם לא היינו מורידים את מספר הכרומוזומים לחצי, בעצם, אז מה שהיה קורה זה ש... אופ, סליחה, יש פה טעות, כן? הכוונה היא תאי הגוף של הצאצאים, היו מכילים 40 כרומוזומים, ואת זה אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. אז זו טעות בה, זו התשובה הנכונה, היא דלת צריכה להיות כאן. וזה חשיבות המיוזה, בלבלתי לקראת הסוף. חשיבות המיוזה בתהליך, שיהיה בה חצי מכמות הכרומוזומים, כדי שלא תהיה הכפלה של הכרומוזומים בדור הבא. זה הכל, מקווה שנהנתם, מקווה שלמדתם, כל הדמיות כאן נלקחו של מתח, ואתם מוזמנים אחר כך לחזור לנושא הזה שוב, מיטוזה ומיוזה, לחשוב קצת על התאים, על איך הם נוצרים, אם יש משהו שלא הבנתם, אולי להעמיק בספר הלימוד, לחפש ברשת האינטרנט, מקווה שגם נהנתם.